רגע, דודו, יכול להיות להתנתק לו חוט מהמשאבה או משהו? בוא נפתח את הכיסא לפני שאתה ישר מדרדר אותו. בוא לכאן לצאת. זה הזרקה? אז מה יש להניע בדחיפה? אני לא מבין. אולי התנתק לו חוט מהמשאבה. שי! נראה לי שכדאי שתשכיב את האופנוע ותסובב אותו עם הפרונט לצד שני. אז רד מפה, אם יש לך ביצים, רד. אבל המצבר שלך נשמע חלש, בכלל אין לך סטארטר, מה? אבל אתה לא מצליח להניע, אין לך סטארטר, אין לך זה. חיה. אבל למה לא ויתרת? ראית שלא הולך, תוותר. הרגשתי שאני יכול. מה פתאום? אני ראיתי... ראית, הוא עלה לי. אני ראיתי שאתה הולך לעשות 360. הוא לא עשה לי ווילי, רק שברתי ימינה, אבל... אחי, אתה עולה את זה, רק שתדע לך. אם אתה מתעקש, אתה עולה. לא, אני הרגשתי שאני אעשה את זה. חבל. רק להידרדרות רצינית. לא קרה לאופנוע כלום, זה לא אבנים וזה. רק הפלסטיקה, שכבת זה התקלפה. שכבת ניילון, המגעיל הזה, התקלף. אתה מנסה עוד פעם, שייקה? באמת? אז אל תעשה. אתה מכיר את הגוף שלך, אל תקשיב לאף אחד, תעשה מה שטוב לך, תאמין לי. ברור, מה? ברור, הלכת איפה שקשה. נמרוד, אמרת שגם באופנוע שלך יש בעיה. אז מה, אתה רוצה לשים פרופוקסי?